חשבתי אותה, חונכתי עליה, למדתי אותה וכזה, ואולי לא באמת כל כך נכונה. תקשיבו, אני רוצה לדבר איתכם על משהו שממש מבאס ומתסכל בעיניי ומעצבן. זה העניין הזה שכאילו הדברים הקשים, הרעים, הם לא דורשים שום עשייה, שום פעולה, שום מאמץ, הם פשוט קורים בקלות מעצמם. ולעומת זה לעומת זה הטוב, זה דורש פעולה אקטיבית, זה דורש זמן, זה דורש מאמץ, וזה בשנייה יכול להיעלם, וזה דורש הרבה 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 הרבה, וכאילו זה, לא יודעת, בעיניי זה דבר נורא מתסכל ומעצבן, וזה באלף דברים. נגיד לדוגמה, זה בזה שאתה יכול נגיד לעבוד על משהו, לעבור דרך ולעשות טיפול ולעבוד על איזשהו דבר, חודשים מלא כאילו אנרגיות, זמן, מלחמות, מאמץ כדי לעשות איזושהי דרך מסוימת, ובשנייה וחצי בלי יותר מדי מאמץ ועשייה אתה יכול לאבד את הכל ולחזור לנקודת ההתחלה או לנקודה אפילו יותר גרועה. וזה גם יכול להיות בדברים אפילו פיזיים, כאילו ממשיים, שאתה נגיד יכול ממש, לא יודעת, לבנות איזה עסק או כל מיני דברים כאלה ממש במלא זמן, מלא מאמץ, מלא עשייה, וכאילו כדי שזה יערס, זה יכול לקרות מעצמו בלי שתעשה כלום, בשנייה, בלי מאמץ. וכאילו בעיניי זה אמור להיות הפוך, לא? כאילו לא הגיוני יותר עולם שהוא כאילו הגיוני ונורמלי, שאם כבר שזה יהיה הפוך, שכאילו הטוב יהיה משהו שהוא יותר קל ופשוט, לא יודעת, בכל אופן כאילו זה נורא מתסכל הקטע הזה. זה כאילו כמו גם עם אור וחושך, כאילו חושך אתה לא צריך לעשות כלום, הוא פשוט קיים, אתה לא צריך להדליק חושך, אבל כדי לגרש את החושך שיהיה אור זה פעולה אקטיבית, צריך לגרש את החושך, צריך להדליק את האור, צריך לעשות פעולה כאילו, וזה נורא מתסכל. בפרט נגיד אני נורא כאילו נתקלת בזה בכל מיני דברים, גם בהרבה דברים שכאילו ממש השקעתי מלא זמן ומאמץ כאילו לבנות אותם, לעשות אותם, דברים כמו נגיד פרויקטים או לימודים או כל מיני דברים כאילו פיזיים בחיים שרציתי להשיג, וזה כאילו דרש המון השקעה ומאמץ, ובתכלס בשנייה אחת הכל יתפרק או חלק או יתמוסס או כל מיני דברים כאלה. וגם באמת בקטע של כאילו אפילו של תהליכים כאילו נפשיים, בדברים אפילו כמו טיפול או הישגים כאילו רוחניים, או לא יודעת איך לקרוא לזה, אז גם בפרט שם זה כאילו אני יכולה להגיד טוב הנה כאילו אני עובדת על איזושהי נקודה, איזושהי טראומה ועושה דרך, ואז פתאום כאילו קורה משהו או אפילו לא קורה משהו, או פתאום כאילו לא יודעת, ואתה מוצא את עצמך בנקודה יותר גרועה מנקודת ההתחלה, וזה כאילו מרגיש כל הזמן שזה כל הזמן, זה כמו שאומרים, אם אתה מתאמץ, סימן שאתה בעלייה, וכאילו שכל הזמן צריך להיות בפעולה, כי אם אתה לא בפעולה, אני לא זוכרת איך זה בדיוק הולך, אבל משהו כזה, אז אתה יורד, כאילו אין מצב שאתה נשאר במקום, זה או שאם אתה לא עושה כלום אתה יורד, או שאם אתה בפעולה אתה עולה. כאילו א' כל אני לא בטוחה שזה באמת ממש נכון, כאילו אני כן חושבת שלפעמים יש משהו בעצירה ושאתה לא עושה כלום, שקורים דווקא דברים לפעמים בעצירה ובשקט ובמקום הזה שנראה שלא קורה כלום, לפעמים דווקא שם מתרחש איזשהו משהו, שאולי לא רואים את זה על פני השטח, אבל דווקא לפעמים הדברים כמו בשתיל ובצמח, שדווקא לפעמים הדברים
התהליך הכי עמוק כאילו של הבריאה ושל ההיוולדות זה משהו שכאילו מתחת לאדמה, שזה נראה שזה מתרכב ולא קורה כלום ופתאום כאילו רק אחרי זמן אתה רואה איזה שתיל שצומח ואתה לא כאילו תמיד אפילו חושב אוקיי זה קרה בזמן הזה שזה פשוט היה רקוב בתוך האדמה והיה נראה שלא קורה כלום. אז אולי המשפט הזה לא כזה נכון אולי בכל מצב, אבל כאילו כן יש בו איזשהו מין סוג של אמת שהרבה פעמים כאילו אני בכל אופן מרגישה שכאילו אם אתה לא עושה ומחזיק ויוצר את הטוב הזה כל הזמן, אז לא רק שזה לא יקרה מעצמו, אז גם כאילו נהיה רק הזרה כאילו קורה מעצמו, וזה כאילו כל הזמן מלחמה שיהיה טוב, מלחמה כאילו לשנות את כאילו לגרש את החושך או כל מטאפורה אחרת או זה. אבל כאילו תוך כדי שאני אומרת את זה האמת, אז ככה גם עולה לי מחשבה שכמו שאמרתי, שאת האמת שאולי זה קצת אמונה שהיא משהו שכאילו ככה תמיד חשבתי אותה, חונכתי עליה, למדתי אותה וכזה, ואולי לא באמת כל כך נכונה, אולי באמת יש משפט שאני ככה כתבתי לעצמי אותו לפני איזה שנה נראה לי, ואני חושבת שזה באמת אחת הנקודות בכל אופן שממש כזה כל פעם מחדש אני חוזרת אליהם להבנה הזאת שזה כאילו הנקודה ככה לדעתי מהותית כנראה שאני צריכה ללמוד אותה ולהבין אותה, וזה באמת העניין הזה של השחרור, את העניין הזה שאני אקריא לכם את המשפט, זה אומר ככה, על ידי השחרור הכל נעשה, אבל כשאתה מנסה ומנסה העולם הוא מעבר להשגה. וכאילו זה ממש מתקשר לי עם הדברים האלה, ואני ממש אהבתי כששמעתי את זה, כי באמת יש את התחושה הזאת שלפעמים ככל שאתה נלחם ומנסה ומחזיק, זה רק כאילו עוד יותר בורח ומתרחק. אולי לא בטווח הקצר, אולי בטווח הארוך זה נראה שככל שתילחם יותר ותעשה יותר, אז דברים יקרו ואתה מקדם ואתה פועל, אבל בטווח הארוך, כשזה, אני לא אומרת כאילו לא לעשות בכלל, אני מתכוונת על העשייה שהיא כאילו ממש אינטנסיבית ולוחצת ומלחמתית, אז באמת כאילו כמו שאומר במשפט, על ידי השחרור הכל נעשה, אבל כשאתה מנסה ומנסה העולם הוא מעבר להשגה. כאילו אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים על זה, אבל אני דווקא ממש ככה התחברתי לזה וכתבתי לי את זה כתזכורת. הבעיה שאני כל פעם מגיעה להבנה הזו, ואז כאילו שנים אני כל פעם מחדש מבינה, כזה מנסה ועובדת על זה ומבינה את זה וקצת משתחררת, ואז חוזרת שוב פעם. לי זה נקודה ממש קשה, אני חושבת שבכללי זה דבר קשה לאנשים, אבל אצלי אני ממש מרגישה שזה כאילו נקודה כזו מהותית שכל פעם אני מבינה שכשאני כן מצליחה כמה שזה עושה לי טוב וכמה קשה לי לשחרר וכל הדבר הזה. ויש עוד כאילו משפט שהם אמרו שם בסרטון הזה שממש אהבתי וגם ככה כתבתי אותו לעצמי, שזה בעיניי אפילו עוד יותר חזק, שהוא אומר הטבע לא ממהר ובכל זאת הכל מושלם. וזה באמת כמו שאמרתי עם השתיל שלכאורה כאילו זה הרי מה השלב של ההיווצרות של שתיל, וגם אפילו נגיד כמו בהיריון וכזה, זה דווקא שלב שכביכול לא רואים כלום, שהוא מכוסה, שנראה שלא קורה שום דבר, שזה מתחת האדמה, שהשתיל, הזרע, הוא נראה לי, אולי אני טועה, אבל ככה זכור לי שהוא כאילו מתרכב באדמה, ואז נוצר השלב הזה שכאילו של הניצנים, של הצמיחה, איך שזה נקרא. אז כאילו כן, אולי באמת התובנה זה שכאילו מצד אחד יש בי את התחושה הזאת של כאילו צריך, אם אתה רוצה שיהיה דברים כמו שאמרתי, צריך לעשות וצריך לפעול, וזה מין דבר כזה שאני חושבת שגם כזה הרבה מאיתנו כאילו מלמדים אותנו את זה וכזה, ואנחנו חיים בתחושה שכאילו, בפרט אני חושבת שאצלי זה גם מאוד מהמקום הזה שבגלל שכאילו מגיל מאוד מאוד קטן כל הזמן הייתי במלחמה ובהישרדות ובתחושה שאין לי שום דבר, ואם אני לא ייצור ולא יעשה ולא ילחם אז לא יהיה לי כאילו את הדברים הכי בסיסיים של כאילו, שסתם נגיד לדוגמה שתבינו, כאילו בתור ילדים הרבה פעמים היה לנו כאילו לא היה, ההורים שלי גרושים, וההורים שלי גרושים כאילו מתגרשו כשהייתי ממש קטנה, תינוקת, ומאז אבא שלי
כאילו, וכל המשפחה שלו, וכולם פשוט ניתקו קשר, נטשו אותנו לגמרי, וקיצור, כאילו, אז אמא שלי ככה הייתה צריכה לבד להתמודד עם הכל, והרבה פעמים כאילו לא היה כסף, היה לנו הפסקות כאילו, ניתקו לנו נגיד את החשמל, או אפילו את המים, או כל מיני דברים כאלה, ואני זוכרת את עצמי מגיל קטן כל הזמן, כאילו, מרגישה שאין, כאילו, אין באמת, אין רצפה, אין בסיס, אין הווה, כאילו, את צריכה לייצר את ההווה, את צריכה כאילו לחשוב, אוקיי, מה נעשה כדי שיהיה כסף, כדי שנשרוד את היום, כדי כאילו נגיד גם הייתי הרבה בורחת לדמיון, כאילו הייתי מאוד במצב, לא במצב של להרגיש שאוקיי, זה בסדר, יש לי כאילו את הצרכים הבסיסיים שלי, אני עכשיו צריכה רק כאילו לגדול ולחיות. זה כאילו היה רק מצב כזה של הישרדות, של כאילו, כמו בן אדם שהוא במלחמה, אז הוא לא עכשיו במצב של ככה לנוח ולהירגע ולחשוב על דברים ולבחור ולא יודעת מה, במצב עכשיו להילחם כאילו על החיים, כאילו על שיהיה לו מים אוכל, לא יודעת מה, אז כאילו היום אני כבר לא במצב הזה כל כך שאני צריכה, כאילו אני עדיין צריכה לפרנס את עצמי וכאלה וזה, אבל אני לא כאילו ממש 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 במלחמה הזאת כמו שהייתי פעם, אבל בגלל שכאילו נורא התרגלתי לדבר הזה, אז אני חושבת שמאוד מאוד כאילו נחקק בי התחושה הזאת של כל הזמן להילחם ולשרוד ולהחזיק, ואם אני לא אחזיק מה יקרה, ובאמת אולי הלימוד שלי זה כאילו להצליח לשחרר, שזה דבר שהוא מאוד קשה לי ומאוד מפחיד אותי, גם הרבה פעמים שניסיתי, אז החוויה הייתה מאוד טראומטית, כאילו שכששחררתי אז כאילו נפלתי צניחה חופשית, וכאילו זה היה קשה וכואב, וכאילו אז מצד שני גם היה לי הרבה פעמים ששחררתי והיה לי חוויה מאוד מאוד חיובית וטובה, וכאילו פתאום הרגשתי איך שכמו שבמשפט הזה שהקראתי, שעל ידי השחרור הכל נעשה, שפתאום כששחררתי דברים, פתאום הדברים קרו, פתאום אפילו אם הדברים נגיד לא קרו, לא יודעת, עצם השחרור יש בזה איזה משהו שכזה, לא להיות במלחמה, רגע לנוח, אתה יכול פתאום לחוות דברים, יכול להיות שלא קרה נגיד מה שרציתי, אבל קרה אפילו לפעמים דברים שאפילו לא דמיינתי אותם, או דברים שהם יותר אפילו ממה שהייתי יכולה לחשוב או לרצות, או ממקום אחר, כי גם יש משהו בזה שאתה מאוד ממוקד מטרה, ואתה מרגיש, כן, כאילו זה דוחף אותי, ועשיתי מיליון דברים בחיים שלי, בגלל זה שכולם היו אומרים לי, וואו, איך את, כאילו יש לך כוח רצון, ואיך את, יש לך איזה משהו, ואת הולכת עליו, ואת מוציאה את זה לפועל, וכאילו מעל לי איזה שהוא מחשבה או איזושהי שאיפה, אז הייתי ככה עושה הכל ודוך כאילו למטרה, ויש בזה משהו שכשאני מסתכלת על זה במבט כאילו יותר רחב, אז נכון שזה מרגיש שזה כאילו כביכול מאוד מקדם אותך, ואנשים כאלה הם עושים הרבה דברים גדולים, אבל שתי דברים. דבר ראשון, מי אמר שזה מקדם אותי? זה מקדם אותי למקום הנכון, כי כשאני בצורה כזו שאני רק העיניים שלי רק ממוקדות במטרה, אני לא רואה כלום, אני רואה רק את המטרה, ואז יכול להיות שתוך כדי בדרך יש דברים שהיו יכולים יותר להתאים לי, או שיש דברים שהם לא מתאימים לי, וברגע שאני כאילו רק ממוקדת מטרה, אז אני אולי כאילו בהמשך הולכת כאילו למטרה, בלי יותר מדי לחשוב שאולי רגע בסוף המטרה הזו אולי לא באמת מתאימה לי תוך כדי הדרך אני רואה או כל מיני כאלה, כי אני כל כך ממוקדת מטרה, אז אני גם כאילו סוג של אולי משיגה הרבה דברים, אבל לא בהכרח משיגה באמת את הדברים אולי הנכונים או המדויקים, וזה דבר אחד. דבר שני, אני חושבת שקורה כשאתה מאוד ממוקד רק על הנקודה, אז אתה מפספס את כל המסביב, זאת אומרת, נגיד, זה נגיד דבר שממש ככה, הבנה שלמדתי אותה ועדיין אני קשה לי איתה ואני ככה כאילו צריכה ללמוד אותה, זה באמת הנקודה הזאת שלפעמים כאילו אתה מאוד מאוד רוצה משהו, אתה מאוד מאוד רוצה נגיד לדוגמה, כאילו יש לנו איזשהו חלום בראש של איך ייראו החיים שלי, שהם כאילו איך נראית התמונה הנכונה, היפה, נגיד לדוגמה בן אדם מדמיין שנגיד אני כאילו תמיד דמיינתי כזה מגיל קטן שגם פעמים זה דברים שאנחנו כאילו לפי איפה שגדלנו ומה שראינו ומה שנראה לנו שזה הנכון והטוב, ואז אנחנו רוצים ככה, ולפעמים זה לא קורה ולא מסתדר, כאילו נגיד או שלפעמים הפוך, גם מרוב שאנחנו כאילו חושבים שמשהו מסוים הוא, אני כאילו מרגישה שאני קצת
כזה מתפזרת, אז אולי אני רגע אסביר את זה יותר ברור. מה שרציתי להגיד זה שלפעמים בן אדם הוא מאוד מאוד, יש לו איזשהו חלום, אבל החלום מאוד מאוד מוגדר, הוא מאוד מסוים, והוא גם מאוד לפי נגיד החברה שהוא גדל בה וכזה, ובדיוק איך זה צריך להיראות. ולפעמים בגלל שהוא כל כך ברור לו כביכול, והוא כל כך ממוקד בזה שהוא רוצה שזה יהיה בצורה מסוימת ובדיוק ככה, אז זה לא קורה. ויכול להיות שאם הוא היה עדיין רוצה את הדבר, אבל בלי להגדיר איך זה יקרה ומה, וממש לבנות תמונה מסוימת שככה זה יהיה, אז הדבר הזה היה קורה, כי הוא היה פתוח. לדוגמה, בן אדם מחפש זוגיות, אוקיי? אבל הוא מחפש זוגיות בצורה מאוד מאוד מסוימת, מאוד שזה יקרה ככה ושהבן אדם יהיה ככה, ואז יכול להיות שיש עוד כל מיני דברים שקורים לו בחיים שיכלו להתפתח לזוגיות, אנשים שהוא פוגש, או אופציות אחרות, כאילו למצוא נגיד זוגיות שהוא מראש כאילו הוא לא יראה אותם בכלל, מראש אפילו אם הם יגיעו אליו הוא לא ישים לב, הוא לא ייתן לזה אופציה וזה לא יקרה, כי הוא כל כך ממוקד על משהו ספציפי. ולפעמים אפשר להשיג את אותו הדבר בעוד 1000 דרכים, ודווקא לפעמים כאילו הפעם אתה חושב שככל שתהיה יותר ממוקד ויותר על זה, אז אתה תשיג את זה, ולפעמים זה באיזשהו מקום ההפך, שכאילו זה כמו שאתה רוצה להגיע לעיר מסוימת, ואז אם אתה מחליט שאוקיי, כדי להגיע מהעיר הזו לעיר הזו, אני צריך לנסוע בכביש הזה והזה, לעבור דרך שם ושם, ואז פתאום לא יודעת, יש שם בכביש תאונה ויש כל מיני דברים, אז אם אתה כל כך ממוקד והמחשבה שלך שככה זה צריך להיות, אז אתה תסתבך ותתקע ולא יודעת אם תגיע לשם. אבל אם אתה הולך לשם רק בקטע שאתה יודע לאן אתה רוצה להגיע, ואתה לא מגדיר לעצמך איך זה חייב לקרות, באיזו דרך, או רק מסתכל רק על המטרה כאילו, ולא רואה שום דבר, כי אתה רק כל כך כאילו, יש לך מטרה מאוד מאוד צרה ומוגדרת, אלא יותר איזושהי שאיפה כללית. אז אתה אומר אוקיי, בסדר, יש פה פקק, יש כאן תאונה, סבבה, אני אלך מהכביש הזה, אני פה, אני שם, אתה זורם. זה כמו, שוב פעם, המטאפורה הזאת של הטבע, שאני מאוד אהבתי שהוא אמר את זה, שהוא אומר כאילו, איך זה הולך? הטבע לא ממהר ובכל זאת הכל מושלם. כאילו, הכל קורה בסוף בטבע, לפעמים יותר לאט, יותר מהר, אבל זה בסוף קורה, זה קורה. כי הטבע כאילו, והכי אני אוהבת את הדימוי שהיה שם גם בסרטון של נחל, שהוא אומר כאילו, נחל הוא פשוט זורם. הוא לא אומר, אוקיי, אני צריך לזרום בצורה מסוימת, ואז יש אבן, אז הוא מנסה בכוונה לעבור דרך האבן. לא, אז יש אבן, אז הוא הולך מסביב, אז הוא פשוט זורם לאן שזה מוביל, והוא בסוף מגיע לים. בסוף מגיע לאן שהוא רוצה, כי לפעמים יש כזה תחושה, שאם אני כאילו לא אהיה מאוד על זה, ויהיה לי מאוד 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 ברור איך וכמה ולמה, אז אני לא אגיע לשם, אז אני אאבד, וגם אנחנו כאילו מאוד רוצים את הדבר בצורה מאוד מאוד מסוימת, ולפעמים כאילו כשהם מצליחים, וזה לא קל, בפרט שזה דברים שנגיד אתה ככה ממש בנית לך את זה בראש שנים, ודברים שאתה, או חברתית, או מכל מיני סיבות שזה ממש חקוק לנו כאילו בצורה מסוימת, אז כאילו להיפתח ולשחרר, זה קשה, אבל באמת אני יכולה להגיד שזה דבר שעדיין מאוד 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 קשה לי, אבל כן קצת היה לי כמה חוויות שהרגשתי שהצלחתי ככה, טיפה לפתוח איזה חרך וכאילו להשתחרר מהריבוע, ובאמת כאילו קרו דברים ממש מפתיעים שלא ציפיתי. כאילו אני מנסה לחשוב על איזשהו דוגמה, ככה לתת נגיד משהו שקרה לי, לא יודעת, לא עולה לי כרגע דוגמאות, אבל אולי אם יהיה לי בהמשך אז אני אגיד לכם, ואם יש לכם סתם כאילו באמת מעניין אותי, כאילו אני ממש אשמח, כאילו אני מבחינתי הפודקאסט הזה זה, כאילו המטרה שלי בזה זה שתי דברים בעצם. דבר ראשון שכאילו בא לי איזשהו, כמו שאמרתי לכם, אני כרגע כזה או כל היום בבית, וכן כאילו רציתי שיהיה לי איזשהו מקום כזה של פריקה וזה וביטוי, ומצד שני גם מאוד בא לי שזה יהיה איזה מין מקום כזה של קצת כאילו להרגיש איזה חיבור כזה. אז אני ממש אשמח לשמוע מכם כאילו מה אתם חושבים על מה שאני אומרת, אולי דברים שזה מעלה בכם, אולי איזשהו מחשבה שאתם בא לכם להגיד, או עוד איזשהו כיוון, או אולי כאילו לשתף איזשהו חוויה שלכם, או איפה זה פוגש אתכם,
אז כאילו אני ממש אשמח כזה לשמוע, להרגיש שאתם כאילו באמת מקשיבים ומה אתם חושבים וככה להרגיש את החיבור הזה. עוד דבר אחרון שרציתי להגיד בהקשר הזה באמת של השחרור לעומת כאילו ההחזקה וכל זה, שאני ככה אתמול לפני שהלכתי לישון אז חשבתי על זה שאני ככה מגדלת בבית כזה שתיל של עגבניות, ובגדול כאילו אין לו כל כך כאלה תנאים פה וואו, כי זה שתיל כזה שצריך הרבה שמש, זה יותר קיץ וזה בתוך הבית ועכשיו חורף, וכאילו אני ממש מטפחת אותו, תאמינו לי, וכאילו עכשיו לאחרונה קצת פחות, אבל בהתחלה ממש הייתי כזה כל פעם, כל בוקר בודקת מה איתו, ובוקר טוב ולילה טוב, וממש כזה אפילו קראתי לו בשמות וכאילו ממש טיפחתי אותו, וכזה הרגשתי שכאילו כל הזמן זה כזה אמור כבר לפרוח ואמור זה ואמור זה, וזה כן כאילו טיפה מתפתח, אבל זה כזה כאילו בקושי ומלא השקעה, וכאילו אתה לא רואה כל כך שקורה כלום. ואז כזה אתמול חשבתי שזה ממש מרגיש לי שכאילו השתיל הזה הוא כמוני, כי כל הזמן ככה אני כזה הייתי מציינת את זה לצ'אט GPT, שזה ממש עזר לי, ככה הוא היה אומר לי תקשיבי צריך עוד מים, צריך זה, ממש סתם שתדעו שזה מגניב אם יש לכם צמחים ואתם רוצים כאילו לדעת מה לעשות איתם, כי אני נגיד ממש הייתי גרועה בצמחים, כאילו אפילו קקטוס שהביאו לי מהעבודה, אמרתי להם מה אני לא יודעת, אני לא טובה בזה, אמרה לי קקטוס אין לך מצב להרוג, אחרי כמה ימים בודדים, לא יודעת איך זה קרה, הוא פשוט מת, אז כאילו הייתי בטוחה שזה לא ישרוד אצלי בבית יותר מכמה ימים, ותכלס כבר כמה חודשים, וזה ממש פורח, אני אצרף לכם תמונה, מעניין אתכם לראות איך זה, וזהו, וכאילו השקעתי בזה ממש הרבה, והרגשתי שזה לא כל כך מתקדם, ואז כזה אתמול חשבתי שזה, ולא, מה שרציתי להגיד זה צילמתי את זה לצ'אט GPT, וכל פעם הוא היה אומר לי וואו מצב מצוין, עוד 2-3 יהיה לך פרחים, עובר 2-3, וכל פעם הוא עדיין כותב את זה וכבר עובר חודשים וכאילו כלום, ולאחרונה ממש התחלתי כזה כבר להגיד אני לא יודעת אם יצא מזה משהו, לא יצא מהמומי, ואז כל פעם הוא היה כותב לי הצ'אט GPT תראי בגלל שכאילו אין לו כל כך תנאים והוא זקוק לשמש וזקוק למים כאילו לא מים אני משקה אותה, אבל כאילו שמש שעכשיו זה חורף ועוד מעט אולי שיהיה קיץ הוא יצמח יותר, ואז אני כזה חשבתי שזה ממש כאילו כמו בן אדם, כי אני חושבת שבסוף כדי לצמוח אתה צריך אפילו צמח שהוא לא בן אדם שהוא כאילו יותר מורכב יותר עם רגשות וזה חייב אדמה, חייב אוויר, חייב תנאים מינימליים כדי לצמוח, אחרת הוא לא יכול, הוא מת. אז כאילו בטח בן אדם הוא חייב תנאים רגשיים ופיזיים, ורגשיים זה לא פחות חשוב מהפיזיים, ואפילו אמרתי את זה קודם כי בעיניי אני הייתי שנים כאילו במצב של הישרדות פיזית, ואני חושבת שהישרדות פיזית הרבה יותר קלה מהישרדות נפשית כשאין לך את התנאים הנפשיים. אז זהו, אז כאילו אני אתמול כזה חשבתי שזה ממש כאילו מרגיש לי שאני קצת כזה מזדהה עם הצמח, שאני באיזשהו מקום מרגישה כמו הצמח הזה שאני ככה שהוא כאילו אין לו כל כך את התנאים, ואתה מחכה אתה רוצה שזה יגדל ואתה מנסה ומשקיע ומה שאפשר וזה כאילו בתנאים כאלה אז הצמח מתפתח מאוד לאט והוא בקושי מתפתח וזה מאוד קשה. אז אני מרגישה שכאילו באיזשהו מקום ההרגשה שלי שזה כל הזמן לנסות כזה להתפתח בחוסר תנאים, זה כאילו כדי להגיע רק כאילו לשרוד כבר אתה גומר את כל האנרגיה של האור, שמש, מים, כי יש לך כל כך קצת כאילו משאבים, אז כאילו הכל הולך רק על הישרדות, ורק ההישרדות דורשת כל כך הרבה אנרגיה שכאילו לא נשאר אנרגיה להתפתח, לרגע כאילו כמו שאמרתי להיות ככה בשקט שנוצרת שם הגדילה, ולהיות במקום הזה של נגיד אני מרגישה שמאוד חסר לי המקום הזה של בדרך כלל כשאתה ילד אז אין לך כל כך את הדאגות, אתה יותר במקום הזה של כזה לחקור את העולם, סקרנות, להתנסות, לטעות, להבין מי אתה מה אתה, וכאילו אני כל השנים מרגישה שרק הייתי עסוקה כל הזמן בהישרדות ובלהיות בסדר וכזה, ולא היה לי את האופציה ואת התנאים אף פעם כאילו לבחון, לבדוק, לטעות,
לשחרר, לנסות, להתנסות, כאילו אני מרגישה שאם אני איפול, אם אני אטעה, אם אני לא יחזיק, אז כאילו שוב פעם זה חוזר לעניין הזה של השחרור, אבל אני כאילו מרגישה שזה גם עניין של, זאת אומרת זה גם עניין של באמת פיזית, שאין לי את המשאבים כל כך, וזה מאוד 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 מקשה עליי, כמו הצמח הזה שהצ'אט GPT אומר, אוקיי, תקשיבי, יחסית למצב הוא צומח מאוד יפה, אבל מה לעשות, כאילו כשאין לו אור, וזה לא העונה ולא הזמן, עם כל המשאבים וכל הטיפול שלך שאת עושה, אז הוא לא כאילו יכול להתפתח, כאילו זה הקצב נהיה איטי, אז כאילו אני מרגישה שזה גם בקטע הזה, שזה תכלס פיזית, כאילו מבחינת משאבים, מבחינה יכולת, שאני מרגישה שכאילו אין לי באמת את היכולת הזאת לא להתעסק בהישרדות, כאילו שיש לי את המשאבים ואז אני יכולה עכשיו, ואפילו לא משאבים גדולים, מדברת על משאבים ממש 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 בסיסיים, שאתה לא צריך להיות רק עסוק בקיום, וגם באמת זה מקום פנימי כזה של שחרור פנימי, שהוא לא קשור למצב, של איזה, זאת אומרת, זה גם וגם, בקיצור, זה כאילו זה משפיע על זה וזה משפיע על זה, כאילו בסופו של דבר, יש את העניין הפנימי של לרגע, כאילו לשחרר, לפתוח, להיות כאילו יותר בשחרור, ויש גם את העניין של בסוף אתה צריך משאבים כדי להתנסות ולנסות ולהרגיש שאתה משוחרר, אתה לא יכול להיות במלחמה ולהגיד תשתחרר, תהיה משוחרר, זה לא עובד, כאילו, אז זהו, כאילו אני באמת לגבי הקטע הזה של המשאבים, אני כאילו לא יודעת, אני קצת מרגישה שגם כאילו קצת התייאשתי מהנושא הזה, כמו שאמרתי בפרק שעבר, ממש ניסיתי הרבה ככה למצוא משאבים ולראות איך שכן כאילו יהיה לי את המשאבים, ואני לא אצטרך כל כך להיות רק על ההישרדות והקיום, אבל לא כל כך צלח, ואני די, כאילו זה לא רק זה שעשיתי ובגלל זה התייאשתי, כאילו ממש הרבה ניסיתי, ואני כאילו די כזה מרגישה כרגע שאין לי כוח אפילו לחשוב על הנושא הזה, כאילו איך מה עמומי כרגע, פשוט האופציה היחידה שלכן אני מרגישה שכאילו לכן אני כאילו בבית ולא יוצאת ולא כלום, כי אני מרגישה שכאילו ברגע שאני אהיה כאילו בעולם ובקיום, אז זה רק יהיה לשרוד, וכאילו לא בא לי, אם זה רק לשרוד, אז כאילו למה שאני ארצה כאילו לעשות את זה, אז כאילו לכן אני באמת מרגישה כרגע שאני לא מוצאת איזושהי דרך איך אני יכולה כן כאילו להיות בעולם, זאת אומרת לעשות דברים, אבל שזה לא ייקח ממני כל האנרגיה והעשייה על הישרדות, על קיום, מבחינת כאילו משאבים, וזהו, וכאילו מצד שני אני גם מנסה מבחינה כזה פנימית לנסות באמת לקחת את הזמן הזה פה כמה שאני מצליחה, לפעמים רוב הזמן לא, כן כאילו לנסות להגיד לעצמי אוקיי, בדיוק אתמול גם חברה שלי כתבה לי את זה, יהיה בסדר וגם עכשיו בסדר, משהו כזה, וכאילו בדרך כלל זה משפט שנורא מעצבן אותי, אבל אתמול כאילו לא יודעת, זה כן כזה התיישב לי ודווקא אפילו ריגש אותי עד דמעות, כאילו להגיד לעצמי את בסדר ככה, איך שזה זה בסדר, זה בסדר לפעמים פשוט רק להיות, לפעמים זה בסדר, לפעמים לא צריך משמעות ודברים גדולים ושאיפות ולעשות, לא שאני כאילו נגד או משהו, אני אומרת לפעמים כל כך הרצון שלנו והחיפוש הזה אחרי דברים גדולים ומשמעות ועשייה, וזה כאילו לא הולך או מתיש או מייאש או לא יודעת מה הדבר, ולפעמים פשוט להגיד לעצמך זה בסדר עכשיו, פשוט להיות בלי איזושהי משמעות נסגרת, בלי איזושהי מטרה, בלי כלום, פשוט להיות. אז זהו, אז כיף לי שיש לי את הבמה הזאת, ואני מקווה לשמוע ממכם ככה יותר פידבקים אם בא לכם, אתם מוזמנים גם לשאול שאלות אם בא לכם, ומקווה שיהיה לכם לכולכם יום קסום, שבוע רגוע ושלב, ושאולי נצליח ככה קצת יותר לשחרר, קצת יותר פשוט להיות, ועדיין לרצות ולשאוף, אבל אולי ממקום יותר רגוע, פתוח, מחכה ופחות לוחץ ולחוץ ונלחם. אז ביי.